מקסם. רגע, שנייה, אני אביא את הפלאפון ואז יהיה לי שעון. רק שנייה אחת. לחיות עם הזמן. היי, אייל, מה אתה עושה כל היום? גוואלד. בעיקר אני פה בבית לומד. יש פה גם אחלה טבע. יש אחלה ואדי כאילו פה ליד. קצת חברים וזה. יפה. מתחזקים. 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 מתאזנים. מתחזק ונמצאנו מתחזקים. אתה רוצים ללמוד קצת או שאנחנו מחכים עוד? נלמד, נלמד. נלמד, בתפילה לחזרה בקרוב. לא, זה גם... אפשר, זום זה סבבה, אבל בלי חברותות זה מקשה, בסוף זה כבר הכל הולך ונחפש. זום לך אולי זה סבבה, לי זה בכלל לא סבבה. אני עושה את זה ממש בלית ברירה. לא, אני אומר, זה... אני מקבל את המחשב וכל הפלסטיק הזה. וכל זה. אבל אני צריך ללחוץ על משהו? לא, למה? לא יודע. אין לי תפקיד ללחוץ. רגע, רקורד זה מה? להקליט? לא, לא, זה עכשיו מקליט. אנחנו מחכים למוצא פיך, זהו, הכל מוכן. כשאתה רוצה שאני אשתף את המקורות, תגיד לי. טוב, תכף. אז אני אלמד קצת. יאללה. אז השבוע יצא לנו מתוזמן, כי לא יודע אם אתם הולכים בבית כנסת ככה בבית, איך המנהג, אם הולכים לבית כנסת או שלא. מישהו עכשיו בא מאיזה יישוב, אז הוא אמר שאצלם ביישוב הרב לא מרשה שום עניינים ושום כלום, ורבים על זה וזה, אני לא אגיד באיזה יישוב. רבים של אנשים חושבים שהם מגדילים ראש. כן, פיקוח נפש וזה. טוב, אז אני לא יודע כמה אתם הולכים לבית כנסת. שילה, אתה הולך לבית כנסת? אצלנו בבית, הרב, מתחת לבניין יש שני מניינים. ברוך השם. שני מנייני מנחה ערבית, אחד עד השני. מפריעים. אז השבת קוראים... אתה כבר שאלת אם מישהו הכין לי קפה, נו, תעבור לשאלה הבאה. אז השבת פרשת אמור. אז יש גם מצוות ספירת העומר. אז אמרתי, נלמד קצת זוהר, עזרת השם על ספירת העומר. זה גם, אני חושב, מתחבר למה שלמדנו לקראת ליל הסדר, מי שזוכר. בטח. למדנו מהכוונות של הרמח"ל. זוכרים? חזק, חזק מאוד, בטח. חזק. טוב, אז יש בפרשת אמור, יש גם זוהר. וגם ראי המאמנה. אתם יודעים, ראי המאמנה זה חלק בזוהר שנמצא בעיקר במקום של, שיש טעמי מצוות. אז אייל, אתה בא לך לשים לנו את הזוהר? מישהו יצטרף אלינו, לא יודע מי זה. בטלפון. אה? הוא בטלפון. אה, הוא בטלפון. טוב. אז מה זה אומר? שהוא... יכול להישאר חסוי, כן? לא יודע איך זה עובד בדיוק. זה אייל בעל ה... אז... שנייה אחת. איפה זה? הוא יראה ימינו. או, הנה. יש? יש. שלום הרב. מי מדבר? נחמיה ביגל. שליטה. מה? איך לך הגיע? השעה הרב מבין למדי. מה? איך הגיע לך? שמעתי. איך הגיע לך הודעה על זה בכלל? נו, כשרואים, כשרוצים, אז מצליחים. מה, זה הגיע. לבוגרים. טוב. אייל, איך מעלים ומורידים את זה? תעליתי, תעליתי, לא?
למרות שאם אני שם את זה לך, אז כל אחד יכול להגדיל כמה שהוא רוצה, נכון? נסו להגדיל בעצמכם. לא. או שערב, תגיד לי איך, כמה, איך, איך אתה רוצה שזה יהיה. לחצתי על משהו, לא יודע איפה אני עכשיו בכלל. רגע, איך אני מגדיל את התמונה? שנייה. חזרה. תראה לי מסך קטן, תראה לי כזה מסך קטן, לא יודע איך מגדילים אותו. מישהו יכול להגיד לי איך מגדילים את המסך הזה, אה? יש ריבועים למעלה. כן, בסדר, חזר לי. רגע, היה, לפני הרעי הממנה יש את הזוהר הראשון. הנה, ככה זה בסדר, לא? בסדר, חברים? מצוין. יופי. מי עוד יצטרף? עוד מישהו. עוד מישהו. בעילום שם. טוב, אז זה פרשת אמור. ריבי. אתם רואים שמי שהוציא את זה, אז הוא היה ספרדי, אז הוא יודע לנקד ריבי. נכון, דוד? ריבי הבא. ריבי הבא וריבי חייה אהבו אז לי באורחה. אמר רבי חייה, כתיב, וספרתם לכם מחורת השבת, מיום אביכם את אומרת תנופה, מהי כמהי? בקיצור, מה הסיפור של הספירה? אמר לי, כמו החבריה, אבל תחזי, ישראל קד, בסדר? רואים בסדר את העניינים? כן, כן, כן. כן? אם מישהו יוכל לשלוח לי לוואטסאפ את הזוהר הזה, אני מאוד אשמח. נאם טוויטר בקבוצה? כן, נאם טוויטר בקבוצה? לא, לא, נועם הוא רק מארגן, הוא לא באיזה... היי על דקל. כן, כן, כן. כן, אני, אייל, איך תשלח, איך אני אשלח לך? אני אשלח בקבוצה. אתה בקבוצה של הבוגרים? של הבוגרים, של... של הבית מדרש. זה לא יעזר לי. בית מדרש קראנו פנר, זה איך? לא, אין לו. מה הטלפון שלך נשלח לך עכשיו את המספר שלי? אז אני אגיד לך, מהר, 050? כן. 050-867? כן. 0019. טוב. אוקיי, אני אשלח לך עכשיו את ההודעה. תחליט וואטסאפ, סבבה? לא, רב, אפשר להמשיך. אפשר להמשיך? כן. אבל תחזי. רגע, הנה. רואים? כן, כן. אבל תחזי, ישראל קדבו במצרים, הבו ברשות האחרה, והבו אחידן במסב. מה נכנס באמצע? או, תודה. והבו אחידן במסבותה, כאית את הדה, קדיאטווה ביומי דמסעבותה. תרגום למי שצריך. ישראל כשהיו במצרים, היו ברשות אחרת, כוונה בצד התמה. והיו אחוזים בתומה. והזוהר משווה את זה לאישה בימי נידתה, בימי תומתה, כמו אישה כשהיא בימי התומה שלה. זאת אומרת, הדימוי הוא שהוא ישראל במצרים, זה כמו האישה שמצד עצמה היא תאורה, ויש לה ימים, אז ככה הם היו בתוך ישראל, בתוך התומה. בתרדי התגזרו, זאת אומרת, אחרי שנימולו, עלו בחולקה קדישה, נכנסו בקדושה, דאי קרי ברית. כיוון דהתאחדו בי, כיוון שנאחזו בקדושה, בברית, פסק מסעבותה מיניו. כדא אית את ה... מה זה? שמישהו יענה לזה. Thank you.
איך השתלבתי, בסדר? אבל עכשיו אין לנו את הדף. אני אחזיר אותו. אין על הזום, חבר'ה. זום, זום, זום. אבל תחה זה. כן, אנחנו כבר קראנו את זה, אז אמרנו ככה. רגע, אם אני שם ככה את זה, אז אתם רואים איפה אני קורא את את החץ? לא, לא, לא רואים. אתם לא רואים על הדף את החץ? לא, לא. כבר היה בטלוויזיה, פסוקו של יום, ולפני שהלכו לישון, אז היה אחד עם כזה ספר תורה. פסחה מסואבותה מנהיו, כדאי תתה כדפס קומינה דמי מסאבותה. בקיצור, בתר דתפסה קומינה, מה כתיב וספרה לה שבעת ימים. זאת אומרת, התורה אומרת ככה, זה אגב פרשת שבוע, לפני שבועיים, כן, בתזריעה, שאישה עוברת כמה שלבים. השלב הראשון, זה מה? להתנתק מהטומאה. כן? שהטומאה תפסיק. השלב, אבל זה לא מספיק. איך אנחנו יודעים שזה לא מספיק? כתוב בתורה שאחרי שהיא פוסקים ממנה הדמים, בספרה לה שבעת ימים. זאת אומרת שיש שהטומאה תיפסק, אבל יש אחר כך עוד תהליך של טהרה. יש כאילו הפסקת הטומאה, ויש להיכנס לטהרה. אז עכשיו, אז אומר לנו הזוהר, שבנמשל לגבינו, לגבי ישראל ומצרים, אז שישראל נימולו במצרים, אז פסקה מהם זוהמת מצרים, אבל אז צריך להתחיל לספור. הופכה, כיוון דעלו בחול כקדישה, פסקה מסעבו מנהיו, ואמר קודש הבריחו, מכאן ולהלאה חוש בינה לדחיותה. תרגום, מי רוצה לתרגם? מה, אני צריך לתרגם גם? מכאן ולהלאה חשבון לטהרה? כן, מכאן והלאה החשבון לטהרה. זאת אומרת שיש, כמו שאמרנו, קודם כל שתיפסק הטומאה, אבל אז צריך עוד לעבור תהליך שתהיה הרה. אגב, נכון ביחס לכל טומאה, נכון? למשל, אדם שנטמא בכל טומאה שהיא אדם שנטמא בשרץ. הדבר ראשון צריך מה? מה צריך דבר ראשון? לעזוב אותו. לעזוב אותו, נכון? זאת אומרת שיפסק מקור הטומאה. אבל אחר כך צריך גם לטבול, נכון? אז אומר לנו פה שדבר ראשון, נכנסו בברית, זה נקרא שיצאו מהטומאה. ועכשיו צריך לספור לקראת הטהרה. הלאה, ממשיך הזוהר ואומר, וספרתם לכם, לכם דייקה, כמד התאמה וספרה לה, שבעת ימים, לה, לעצמה, הופכה לכם, לעצמכם. זאת אומרת, ממשיך הזוהר את הדימוי הזה שיש בין ספירת העומר לבין הספירה שאישה תורד בשביל להיטהר, שבשניהם מופיע איזה מילה? יא. דוד, נרדמת? אני לא רגיל שאתה כזה שקט. הרב, אז מברכים על ספירת זה? על ספירת אישה, גם מברכת? לא, אבל יש באמת דיון, למה לא מברכת?
זה לא לגמרי דומה, כי אישה, היא לא חייבת להתאר. לעומת זאת, ספירת העומר, חייבים לספור, כן? אבל לא ניכנס לזה עכשיו, אבל מכל מקום, מה שחשוב זה, שהתורה אומרת בשניהם את העניין הזה של דעה, או במקרה שלנו, לכם. תמיד כשיש לכם, אז יש דרשת לחזל, נכון? לכם יכול להיות משלכם, כמו הולקחתם לכם בסוכות, וגם יכול להיות שזה כנראה בעניין שלנו, שזה מה? לכם, להנאתכם, או לטובתכם. כן, זאת אומרת, אתם עושים פה עכשיו איזשהו דבר, למשל, יש דברים שכתוב להשם. איפה כתוב למשל להשם? יש מצוות שהתורה אומרת מפורש להשם. מי זוכר למשל? שעושים בראש חודש חטאת להשם. חטאת להשם. טוב, מה עוד? זבח פסח הוא להשם. טוב, דברים יותר קרובים אלינו, כן. אז בשבת כתוב במפורש, נכון? נו, ברח לי, מישהו עוזר לי? שבת היום להשם. שבת היום להשם זה בשיר. בכל אופן, בשמיטה למשל כתוב גם כן, ושבתה הארץ, שבת להשם. שבת להשם. נכון? עכשיו, ופה יש לנו כמה מצוות שהתורה במפורש אומרת מה? שזה לכם, או בספרה לה. זאת אומרת שזה משהו בעצם שאתה עובר אותו, הכל זה בסוף להשם, כי זה מצוות שהקדוש ברוך הוא הטיל עלינו, אבל זה פה זה משהו שאנחנו צריכים לעבור אותו בינינו לבין עצמנו, שזה עבורנו. כן? שאנחנו נעבור את התהליך הזאת של ההתארות. כן? אז ככה אומר הזוהר, כמדה תמר וספרה לשבעת ימים, לה לעצמה, הופך עליכם לעצמכם. ולמה? זאת אומרת, מה לעצמנו? בגין להתדקאה, בשביל להתאר במים אילאים קדישים, ולבטר למיתי להתחבר במלכה ולקבלה אורייתה, בשביל להתאר במים עליוניים, ואז שנראה ראויים להתחבר במלך, כן, לייחוד, מתי הוא לקבל את התורה בשבועות, כן? אז מה יצאנו בעצם מהסיפור הזה? יצא לנו שיציאת מצרים, עם כל גדלותה, היא רק שלב אחד ולא שלב מספיק, נכון? ובעצם יוצא שהספירה מתחילה, כמו שדיברנו כבר לפני פסח, נדמה לי שדיברנו, אני לא בטוח, הספירה מתחילה מיום שני של פסח. זאת אומרת, הספירה היא לקראת משהו, ואם הספירה היא מקבילה לימים שהאישה סופרת, זאת אומרת שבעצם מה הדיבור פה? שביציאת מצרים רק התחיל משהו, אבל זו רק התחלה, שצריך להמשיך אותה לשלב הבא. נכון? טוב, אז לא נכון. הרמקול, נכון. את לא הרמקול, כאילו, מה, אני לא כל כך לדבר עם... כמה אני אדבר עם פלסטיק? בקיצור, אתם רואים משהו. טוב, אז אתם רואים מה יש פה, ש... כמו שאמרנו, זאת אומרת, כשהתורה מדמה, כשהזוהר מדמה את ה... אני פשוט לא מאופס מול המחשב, אני לא מדבר כמו בשיעור, אני לא רגוע כזה, אז תעזור לי. אז כש... אה, שאלה. מה זה, כשהוא אומר בתרדי התגזרו? התגזרו זה ברית, לכאורה. ברית מילה, אומרים, נכון? נכון. הברית מילה זה אורלה, אז לפני כן היו הרלים, אחרי שנימולו, אז הגיעו לשלב הראשון. אבל אז זה דומה רק למה? להפסקת הטומאה. אבל אחר כך יש עוד תהליך בשביל להיכנס לטהרה.
זה עוד לא בא באופן אוטומטי, זה שלב שני. זאת אומרת, בעצם מה שכתוב פה זה יציאת מצרים היא שלב, אבל אי אפשר להסתפק בשלב הזה, ואחר כך צריך להתחיל לעבוד. כבר דיברנו על זה לפני פסח, שיציאת מצרים היא כולה בהתערותה. בלעילה. בלעילה. טוב, מותר גם לאחרים לדבר. ומה בולט פה בספירת העומר? שהתורה אומרת מה? אתם תעשו. ספרתם לכם, אתם תעשו. אתם תעשו, בדיוק. וואו. זאת אומרת שיש פה שלב ראשון של יציאת מצרים, של שהוא נעשה מלמעלה, ועכשיו צריך לבוא שלב שני, שזה הספירה. אותו דבר, הרי גם ביחס לאישה, האישה לא יודעת כמה ימים היא תהיה טמאה או לא, כמה ימים יהיה לה את הטומאה. זה בא מלמעלה. ואחרי שזה נפסק, שזה מלמעלה הטומאה, היא צריכה להתחיל לפעול בשביל להגיע לטהרה. עכשיו, בואו נראה עוד מקור אחד מ... אתה יכול לשים את הראיה מאמנה? אייל? כן, הנה. או, אשריך לגמרי. זה גם נמצא בזוהר. אתם יודעים מה זה ראיה מאמנה? זה בטח אשתו של הזוהר? אשתו של הזוהר? למה אשתו? ראיה. ראיה. זה בגלל שכנראה עוד לא קיבלת את הדף. כי אם היית מקבל את הדף, היית רואה שזה ראיה עם א' בסוף. ראיה מאמנה זה רואה נאמן, זה חלק בזוהר שנמצא בטעמי מצוות, שעוסק בטעמי מצוות, הוא לא קיים לכל אורך הזוהר, רק כשיש בו תורה מצוות. בזוהר ישן, אז הרבה פעמים זה מופיע ביחד, שיש בחצי עמוד, יש העמוד מחולק לשניים, בחצי אחד יש את הזוהר, בחצי השני יש את ראיה מאמנה. בסדר, רואים? וואלה, עוד מישהו יצטרף אלינו, לא יודע מי זה. טוב. אפשר לקרוא? מישהו על הקו? כן, הרב, כולנו... כן. הרב, אנחנו... כשהרב, אנחנו מקשיבים, הרב. תגיבו, מה אתם איזה? אני לא רגיל שאתם, אני רגיל בדרך כלל בישיבה שאני לא מצליח לגמור משפט, ועכשיו אתם נותנים לדבר, דבר, דבר, ולא... הרב, אני כבר שעה מרים אצבע. הרב, אנחנו עשינו נהפוך הוא, ועוד לא החזירו לנו את הנהפוך הוא, קיווינו לחזור לישיבה להחזיר אותו. עדיין קרואים בו. יאללה, טוב. עבדבתם אחרי פורים, מאז אתם בנהפוך הוא בחודשיים. טוב. ראיה מאמנה. הוספרתם לכם מחרת השבת, פיקוד הדה, ככה תמיד מתחיל ראיה מאמנה, פיקוד הזה מצווה, כן? המצווה הזאת אומרת, לספור ספירת העומר, האוקימנה. ורז הדה, סוד של זה, ישראל, אף על גב דאית דקו למעבד פיסחה, ונפקו ממסעבו, לא אבו שלמין ודחיין כדי לקח הזה, ועל דה, לאו הלל גמור ביומי דפיסחה, ועד כאן, לא ישתלימו כדי קיירות. תרגום, סוד זה שישראל, אף על גב, שנתהרו לעשות את הפסח ויצאו מהטומאה, לא היו שלמים וטהורים כראוי. ולכן לא אומרים הלל גמור בימי הפסח, משום שעוד לא השתלמו, עוד לא נשלמו כראוי. כראוי. אז אתם רואים שמופיע פה אותו רעיון, אבל פה זה כתוב יותר מפורש. ישראל, למרות שכבר עשו פסח ויצאו מהטומאה, מכל מקום לצאת מהטומאה דבר אחד, ולהגיע לטהרה דבר שני. יצאת מטומאה, זה עוד לא אומר שאתה... הגעת לטהרה. בטהרה, שיהיה דבר שנדרש בשביל להמשיך הלאה, בשביל לקבל תורה. לכן, היציאת מצרים
כי שמע, יציאה ממצרים, יציאה מהטומאה, אבל צריך לעבור תהליך בשביל טהרה, אלא במפורש כתוב פה שהם לא היו טהורים כראוי. ולכן אומר הזוהר, לא אומרים הלל גמור בימי פסח. מה הקושיה על זה? מיד. ביום ראשון, כן אומרים. זה קשור למה שלמדנו לפני פסח, נחזור על זה תכף, בעזרת השם. נכון? אומרנו הזוהר, זה שלא אומרים, יש כל מיני תשובות בפוסקים, למה לא אומרים הלל שלם בפסח, אלא רק ביום הראשון? אבל התשובה שאומרנו הזוהר פה היא מה? כי הטהרה לא הייתה שלמה. יצאת מטומאה, אבל זה לא שאתה עכשיו אף על עצמך, וואו, הכל פילפלואים. לא, אתה עדיין לא תורים כמו שצריך, ולכן זה 50-50, ולכן לא הלל גמור, חוץ מאשר ביום הראשון שהזוהר כרגע מתעלם ממנו. אבל הזוהר מדבר בעצם על הימים שבהם מתחילים לספור עומר, וספירת העומר מתחילה מהיום השני, ובאמת ביום השני לא אומרים הלל שלם. הנה, חוזרים לדימוי עוד פעם של האישה. כאיתתה בנפקה מתאבו, כמו אישה שיוצאת מתאומתה, לכיוון דנפקה, כיוון שהיא יצאה, יצאה מהתאומה, שזה יציאת מצרים שלה, מתאמנו להלאה וספרה לה. הופך הישראל, ככה ישראל, כעד נפקו ממצרים, כשיצאו ממצרים נפקו ממתאבו, ועבדו פסח, למיכל בפתו הדבון. זה פסח לאכול על שולחן אביהם. אביהם. ומתאמנו להלאה יעבדו את הנאה. ומכאן והלאה יעבדו. משם והלאה. לא, זה שומעים ברקע מישהו, אצל מישהו בבית. סגור. קפץ לנו הזה הדף. נחזיר את זה שנייה. זה את המקורר. דוד, אתה יכול לעשות לנו מדי פעם איזה שטוטה. בסדר? בלי עדר. בסדר, אל תהיה כזה כפור, מה? אז אם אתה יושב בגוש עציון. טוב. עוד פעם. הוא מתאמן? איפה היינו? מי שזה סוף הבית, יכול טיפה להתרחק שם מזה, כי... טוב, תודה. תהיתתה דנפקה ממסעבו, כמו האישה שיצאה מהתאומה, וכיוון דנפקה מתאמן ולאה וספרה לה, הופך הישראל, כך ישראל, כד נפקו ממצרים, נפקו מסעבו, ועבדו פסח למיכל בפתו הדבון, כן, לשם הגענו, לכל השולחן אביהם, ומשם והלאה יעבדון חושבנה, יעשו את החשבון, למי קרביתתה לבעלה, כן, כדי שיהיה קרבה בין האישה לבעלה, שזה השכינה, הקדוש ברוך הוא והשכינה, להתחברה בעדי, שזה בשבועות, ואינון, מה זה הדבר הזה שקופץ? ואינון, 50 יומין דדחיו, ואלו 50 ימים של טהרה, לעלה, לרזה דאלמה דעתי, להיכנס לסוד של עולם הבא, ולקבל האורייתא, ולמקרב איתתה, לבעלה. רגע, ובשבועות... לקראת הייחוד שקורה בשבועות, כן. בשבועות גומרים תהלל? בשבועות עדיין גומרים תהלל. מי שלא גומר תהלל, שחפש את החברים שלו. יש כאלה שלא גומרים תהלל כי הם גמורים. הם שוכבים על השולחן אחרי הלילה. זה עניין אחר, כן. לא, זה קשור, בגלל זה לפעמים לא יודעים שזה.
סיפרתי לכם, פעם לפני כמה שנים קראתי הפטרה בישיבה בשבועות, זה מעשה מרכבה קוראים, וכשברכתי את הברכות אחרי הפטרה הייתי צריך לדפוק על הבימה כדי שמישהו יענה אחריי אמן. כולם עשו עליית נשמה. זהו. אז כן, אז בשבועות... טוב, נשמע הפטרה כזאת של יחזקאל אצל הרב עמוס ולא ברגל. שכוח, נחמיה, חיזקת אותי. טוב. עכשיו מוסיף לנו הזוהר פרה מהמנה עוד דבר חשוב. אז כן, אז אמרנו בעצם הזמן של האיחוד קודש הבריחו שכינתי, הוא לא בפסח, בעצם נשאל את עצמנו, האם יש בפסח איחוד קודש הבריחו שכינתי? התשובה היא לא. בפסח יש את השלב הראשון, שהקדוש ברוך הוא שולף אותנו. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא שולף אותנו בהתערות הדלילה, מה זה אומר? שאנחנו ינוקות כאלה, נכון? תינוקות כאלה, שאי אפשר לסבור אותם מהם לכלום. נכון? רק בשבועות, אחרי ימי ההכנה האלה, אז אפשר לדבר על ייחוד, על זה שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו ונותן לנו תורה וכו'. עכשיו תראו מה אומר פה הזוהר. ובגין דאילן יומין, יומין דאלמא דדחורה, לא יתמסר חוש בן עדה, אלא לגברי בלחודיו וגברי בלחודיו. אז אומרנו, זוהר, הימים האלה הם ימים ששייכים לאלמא דדחורה, לבחינת הזכר. כן, זאת אומרת, יש לנו כל מיני פעולות שאנחנו עושים, יש פעולות שאנחנו בהם יותר פעילים, ויש דברים שאנחנו יותר סבילים. למשל, שבת באופן פשוט, כשמה, זה זמן שאתה שובט... סביל. אתה סביל, כן, אתה יושב. שבת גם מלשון לשבות, גם מלשון לשבת. גם נקבה, כאילו. אישה פתורה בגלל שזה מצווה של הזמן גרמה, אבל עקרונית, הפעולה עצמה היא באמת, היא פעולה יותר מבחינת נוקבה. עכשיו, אומר לנו הזוהר שימי ספירת העומר הם שייכים לבחינת הזכר. טוב, אפשר לקחת את זה לכהני כיוונים, אבל בפשטות זה מקביל למה שאמרנו קודם, בזוהר הקודם, שהתורה אומרת וספרתם לכם, זאת אומרת, אתם פה פועלים, כן? זה ימים של פעולה, של התארות. כן? לא ימים של תארה, אלא ימים של התארות. לכן הופיע פה שזה ניתן יציאת מצרים. אתם מבינים, יש פה משהו מפתיע. מצד אחד מדמים את זה לימים שהאישה סופרת בשביל להתאר, ומצד שני כתוב פה שזה מצד עצמו, הימים האלה זה שייך לאלמא דדחורה, לכן זה ניתן רק לגברים. יש באמת כאלה אצל, יש כאלה שמאוד אוהבים שנשים סופרים, ככה אותי לימדו וככה אצלנו בבית, אבל יש כאלה אצל מקובלים שממש נשים לא. טוב, נכון דוד, איך זה הולך אצל המקובלים, במשפחה שלך? זה לנו ברגוע. מכילים, מכילים את כולם. מכילים. שכחתי ש... כן, כן. מי זה שחבא שם? אני לא יודע מי זה שם. חשבתי אולי זה אצלך. טוב, אומר לנו הזוהר, זה לא אצלי. טוב, זה גם לא אצלי. הורדנו שתי אפשרויות. אומר לנו הזוהר, מכיוון שזה שייך לאלמא דדחורה, לכן, ועל דא חוש בן עדה, בעמידה יהיו. אומר, כיוון שזה שייך לאלמא דדחורה, ימי הספירה, ימי ההכנה האלה, לכן דווקא בעמידה, נכון? הגמרא דורשת גם כן, בגמרא, נכון שצריך לעשות ספירת העומר
בעמידה, נכון? מאחל חרמש בקמה. בקומה. בקמה, אלא בקומה. נכון? בעמידה. אה? כן, כן. בקומה, בקמה. בקמה, בקומה. ומילין דעל מטטאה בישיבה ולא בעמידה. כן, זאת אומרת, אומר לנו, דברים ששייכים לאלמת התאה, אלמת התאה זה שייך לשכינה, לבחינת נוקבה, דברים שמשתלשלים מהמלכות, מהשכינה, הם יותר שייכים לישיבה, כמו שאמרנו, כן? שישיבה זה יותר באופן של קבלה, מאשר של פעילות ולא בעמידה. ורז הדה, צלות הדה עמידה, צלות המיושב, כן? שיש לנו... נגיד ברכות שמה, שזה תפילה בישיבה, ואחר כך יש לנו תפילת עמידה, כן, יש לנו גם בראש השנה ככה, נכון? תקיעות דמיושב ותקיעות דמעומד. בסדר עד פה? בסדר גמור. לא, אם אתם שותקים ואני שותק, אמרתי, אני אראה עכשיו עם זה, אני אנסה לשתוק, נראה מה קורה. לא, הנה, אני מקשיב. אתה בסדר. הרב, אצלנו יש רעש, אז אי אפשר לשים על רעש. אה, טוב, בסדר. טוב. אני בתענית דיבור. שכחה. אני אוכל כזה. לא, מפעם לפעם. אוכל איגלו. טוב, בסדר. מה יצא לנו? אז מה, בוא נסכם. מה שהרווחנו מהרעי הממנה הזה, זה ככה. דבר ראשון, אמרנו כמו זוהר שראינו קודם, שלמרות שכבר ישראל ישבו בפסח כביכול על שולחן אביהם, עדיין לא שלמים. זאת אומרת, אין פה באמת טהרה. יש פה יציאה מטומאה, אבל אין פה עוד טהרה. כיוון שאין פה טהרה, עכשיו צריך לפעול. כיוון שצריך לפעול, כיוון שצריך לפעול, ממילא הימים האלה הם שייכים לאלמא דתחורה, כן? שזה ימי פעילות. ומכיוון שעד ביציאת מצרים עדיין יש חוסר, לכן לא אומרים הלל גמור בימי הפסח, והכל שייך עכשיו לאלמא דתחורה לעולם של פעילות. משני קטעי הזוהר האלה שלמדנו, אז בעצם למדנו שביציאת מצרים יש פה משהו שהוא חלקי. והחלק הזה לא מספיק, כן, הוא רק כאילו התנתקות מהטומאה, אבל עדיין נמצאים באיזשהו מצב 50-50. עכשיו, הזוהר לא מפרט לנו בדיוק מה חלקי, כאילו מה נעשה ומה לא נעשה. יש בזה כל מיני כיוונים. למשל, לא רציתי להכביד על אייל בצילומים יותר מדי, במי שילמד בדרושי אדמור הזקן בפרשת אמור, נדמה לי, שם, אז הוא אומר למשל שיציאת מצרים זה גאולה רק לנפש האלוקית. ולא לנפש הבהמית. שומע. אה? קלי, אין. לא. שומעים? לא. מה? תקוע לי. שומעים? אה? לא הבנתי. אני הבאתי אתכם, מה קורה? לא אבין מה קורה. כנראה יש לו קשיים בקליטה. קטוע, פתאום היה לי קטוע. עכשיו בסדר? עכשיו בסדר. טוב, אני חוזר, אמרתי ששומע טוב, מישהו כתב שהוא שומע טוב. ברוך השם. אני אמרתי שהזוהר אומר לנו שיציאת מצרים היא חלקית, כן? היא לא ממש התארות, אלא היא רק יציאה ראשונית מהטומאה. הזוהר לא אומר לנו בדיוק מה כבר קרה נשלם ביציאת מצרים, ומה לא. יש לזה כל מיני כיוונים. אני אומר בעל פה, שמה שאמרתי, שלא רציתי להכביד בצילום יותר מדי, מי שיסתכל בדרושי אדמור הזקן, פרשת אמור נדמה לי, אז הוא אומר ככה, הוא אומר שיציאת מצרים זה גאולה
רק לנפש האלוקית, ולא לנפש הבהמית. אתם מבינים את הקטע בזה? נפש האלוקית ולא נפש הבהמית? כן. זאת אומרת, ורק בשבועות יש גאולה לנפש הבהמית במתן תורה. וספירת האוכל... דווקא חשבתי הפוך, לא? אז אצל הדמו הזקן תמיד חושבים הפוך, לא? לא, כי קודם אתה כאילו קודם התהפכה, קודם אני התקף ואז התהפכה, כאילו בעיון. אני לא זוכר את זה עכשיו בפרוטרות. כאילו קודם אתה מזכך את ה... קודם מזכחים, ואז יש איפה להשפיע. לא יודע. נשמע אחר. אני חושב שכוונתו לומר, בדיוק לפי הדברים שאמרנו, הנפש האלוקית, הקדוש ברוך הוא יכול למשוך אותה החוצה. אבל בשביל לגאול את הנפש הבהמית, צריך השתתפות שלנו. האמת היא, גאולת הנפש הבהמית היא לא בספירת העומר. גאולת הנפש הבהמית היא בשבועות במתן תורה, אבל ספירת העומר היא הכנת הנפש הבהמית. כדי שבשבועות גם הנפש הבהמית תוכל להשתתף. כן, לא כמו שהדרשנים אומרים, שאברהם אומר בעקידה, שבו לכם פה עם החמור, כן, עולים ואת החומר משאירים למטה, כן? אז ביציאת מצרים, ככה, זה הכיוון שלו. על, אני רוצה לזה, ביקשתי מיד לציין משהו בבני שכר, כי זה קשור לדברים שלמדנו לפני פסח, ונראה לי זה דברים יפים. אתה יכול לשים את זה? כן, רגע. שים את הבני סוחו. בני סוחו, אני חושב יותר טוב. תעשה לנו בינתיים איזה גימטריה, משהו, דוד, עד שישים את זה. רגע, אני אפתח את הרמקול, הנה. אתמול היה נצח שבנצח, שזה היום של רבי נחמן, שהוא אמר, ניצחתי בנצח. תורה שמדברת בעניין הזה, שתורה קי"ט על השבת. שם רבנו הקדוש אומר שבאמת זה היום שלו. אני ניצחתי ונצח שווה בגימטריה נחמן. רחמן, נחמן שווה נחמן. שזה באמת נחל, אותיות נחל. שנחל נובע מכל חוכמה. היום הזה הוא גם היום של הקום הארנה. אני מבין אחר כך כמה דברים. זהו, תודה רבה. יום טוב. בבקשה. חבל, זה בהתחלה, כאילו, פתחת לי את הלב. ניצחת ותנצח. אייל, אתה שמת בני שכר? אייל? כן, יש? אם אתה לא תשים, אני אמשיך להגיד שטויות. טוב, אני אקרא את זה מהספר, כי קשה לי קצת לקרוא פה. אתם רואים בסדר? בסדר גמור, בסדר גמור. כן, רואים מצוין. טוב. אז תראו, מה שבעצם נראה פה בבני שכר, זה שהוא מסביר את העניין הזה של על פי האריזל, בדברים שלמדנו ברמחה לפני פסח, ובזה מוסבר העניין הזה שאנחנו למדנו עכשיו מהזוהר, על זה שיציאת מצרים היא רק שלב ראשון. ואחר כך צריך, אפשר להגיד ככה, שבעצם יציאת מצרים, ויציאת מצרים, אנחנו בחינת נוקבה, זה פשוט, נכון? כן. זה מובן שביציאת מצרים אנחנו נוקבה? כן, לוקחים אותנו, מעבירים אותנו, עושים לנו. לוקחים אותנו, והוצאתי אתכם, וגאלתי אתכם, וכו'. בשבועות, גם כן, כי הקדוש ברוך הוא יורד אלינו לתת לנו תורה. אבל הימים באמצע, הם ימי דחורה, כמו שראינו בזוהר. אז בואו נראה את זה. זה ממש קל פשוט ובהיר. בפסוק הוספרתם לכם, זה במאמרי חודש ניסן, כתוב לכם למעלה, את המקור.
בפסוק הוספרתם לכם מאוחרת השבת, באה לנו הקבלה בתורה שבעל פה, מאוחרת יום התאווה. כמו שוכחו רבותינו זל בדרשותיהם, כל אחד כפי לימודו, כמבואר במסכת מנחות ובתורת כהנים ובמדרשים, עיין בדבריהם. הנה ידוע דה נתפקו בזה הצדוקים, ואומרים הכוונה הוא שבת ממש. הנה מה ראוי לכל משכיל להתבונן, מה זאת עשה השם יתברך לנו, שכתב בתורתו תיבת שבת, שיצטרך בזה לימודים שונים בתורה שבעל פה, שהכוונה בזה על יום טוב, ובא לידי זה טעות למינים שאינם מאמינים בתורה שבעל פה, אבל ימיכת בפירוש למחרת יום הראשון, ולא נצטרך לשום דבר, ובפרט שלא יהיה בזה אריכות לשון. קיצור, השאלה פשוטה, נכון? כן, שאלה נבן. פשוטה. פשוטה. למה עשו לנו בלבולים? למה לא לכתוב עם מחרת יום טוב ראשון של פסח, והכל יהיה מובן. אך יובן הדבר, על פי מה שכתבתי לאל כמה פעמים, וזה לקוח מהאריזל, שכל האורות נתהוו בלילה הראשונה בגובהי מרומים, בדרך נס, שלא על ידי מעשינו, וכן ובכל שנה. זוכרים שלמדנו על זה לפני פסח? שלכן גאולת מצרים היא בדילוג, כיוון שהכל הקדוש ברוך הוא פועל, וזוכרים שלמדנו שהגאולה באה בבת אחת מדיבור, לידה... עיבור, לידה, נהיה גדול. עד הגאולה האחרונה, בבת אחת, כן? כן הוא בכל שנה. זה שכתוב שזה בדרך נס, מה שהוא אומר פה, זה עצמו, דרך נס זה אומר שאנחנו נוקבה, נכון? כי מה זה אומר בדרך נס? אתה לא עושה כלום, נכון? עושה כלום, משפיעים עליך. אתה נפעל, כן. אך להיות הדבר שלו על ידי מעשינו, אין קיום לאורות, והמוחין ההם. הנה, עכשיו יש לנו הסבר בדברי הזוהר, למה אי אפשר להגיד בהמשך, אחרי גאולת מצרים, על אל שלם. כי על אל שלם זה כשצריך להיות שהדבר מקוים. וכיוון שהדבר הוא בא כל כך גבוה, למעלה למעלה מהכלים שלנו, לכן זה יכול לפעול רק איזושהי פעולה ראשונית, כן? כמו שאומר הזוהר, להוציא אותנו מהטומאה, לשלוף אותנו מהבוץ, כמו רבי נחמן, כן? אתם יודעים מה ההבדל בין רבי נחמן לקדוש ברוך הוא? מה? רבי נחמן אמר שהוא ישלוף בפאות. הקדוש ברוך הוא שלף גם מי שלא היה לו פאות, אלא אם כן נגיד שלכולם היה פאות. איך אפשר להגיד שלא? למה, הרב? 2% בסך הכל הוא שלף. בסדר. אז אתה אומר שלף הכלי שלהם פאות. 20% או 2 פרומיל. תלוי כמה אחוז הפאות בציבור. שלף גם נשים שלהם פאות. גם לנשים יש פאות. טוב. אולי הם היו חבדניקים על הפאות. ידעתי שזה יגיע עכשיו. אני חיכיתי קצת, כי ידעתי שזה יבוא עכשיו במשפט הזה. לא ידעתי ממי, אבל ידעתי שזה יגיע. אשריך. טוב, אז אם כן... להיות הדבר שלא על ידי מעשינו, אין קיום לאורות והמוחין ההם. זאת אומרת, זה משהו שיכול לפעול רק איזושהי פעולה ראשונית, שאולי זה מה שהזוהר קורא לה, שזה התנתקות מהטומאה. אבל אי אפשר להמשיך עם זה הלאה, ועל כן ציוונו השם יתברך מצפת ספירת העומר, נספור מחדש יום אחר יום, ונכנסים המוחין לאט לאט על ידי מעשינו. זאת אומרת, כל מה שהקדוש ברוך הוא פעל בהתערות הדלעילה בלילה הראשון לגמרי לא על ידי מעשינו והכל בבת אחת, בא עכשיו בספירת העומר מחדש לאט לאט על ידי מעשינו, ולזה יש קיום, כיוון שהוא על ידי מעשינו. הביטוי על ידי מעשינו, למה זה מקביל למה שראינו בזוהר? מה שהוא אומר פה, שיש, כיוון שזה על ידי מעשינו, למה זה מקביל ומה שלמדנו בזוהר? אלמא דדחורה. נכון. חרקינוס, שזה... זה אלמא דדחורה. אלמא דדחורה, זאת אומרת, אל תישאר רק במצב שאתה נגאל באופן פסיבי, אלא תהיה
שותף, תהיה פעיל. אם אתה רוצה שהדבר הזה יתקיים אצלך, אתה לא יכול להישאר רק בבחינת גאולה סבילה, שאתה רק פסיבי. הרב צבי יהודה, זכרונו לברכה, היה אוהב לצטט תנא דבי אליהו, באיזה מקום, ששם כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא אומר שיבוא ויטול שכר מי שפעל עם אל, זאת אומרת, מי שלא רק נפעל על ידי הקדוש ברוך הוא, שגם זה מדרגה, אלא מי ששותף ופועל עם הקדוש ברוך הוא. אז בעצם אומרים לנו, שבשביל להגיע למתן תורה, צריך לעבור כביכול שתי יציאות מצרים. יציאת מצרים ראשונה, אנחנו לא יכולים לבד. בכל מקרה אנחנו לא יכולים לבד. אבל יציאת מצרים ראשונה, אנחנו לא יכולים בכלל. אז הקדוש ברוך הוא שולף אותנו, ואז האמת היא שאפשר באמת להגיד על אל שלם. למה? כשהקדוש ברוך הוא פועל בעצמו, אז הכל מושלם, נכון? הקדוש ברוך הוא זה לא חלקי, זה שלם. אבל כמה שזה שלם, זה לא שלם. זה שלם מצד מה שהוא עשה. זה לא שלם מצד שאנחנו לא שותפים בסיפור, ולכן זה גם לא מתקיים, כמו שהוא אומר פה. לכן צריך לבוא יציאת מצרים שלב ב'. ושלב ב', כמו שאומר הזוהר, זה באלמא דתחורה, כמו שאמרנו, וספרתם לכם. אז מה זה לכם פה עכשיו לפי הפירוש הזה? אני אומר מיד, תבואו להמשך. כיוון שנגמרים כל המוחים על ידי מעשינו, אז זה יום קבלת תורה חג השבועות, וזהו ספרתם לכם, לטובתכם ולהנאתכם, שיהיה קיום לקבלת המוחין אל התורה. זאת אומרת, שיציאת מצרים תושלם באופן זה שבאמת נטהרנו. זאת אומרת, לא רק נגמלנו מהטומאה, באמת מה ההבדל? להיגמל מהטומאה זה רק בסור מרע. להיטהר זה כבר בעשה טוב. כן, אז התורה אומרת, וספרתם לכם, פירוש, אחרי שקיבלתם גאולה אלוקית מלמעלה, עכשיו תהיו שותפים בגאולה. חשבתי קודם, רוב ספירת העומר היא בחודש אייר, נכון? יש קצת בניסן וקצת בסיוון. הוא בא בחודש אייר. חודש אייר זה החודש שבדור שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו להיות שותפים, נכון? זה שני הימים שיש בה' באייר ובכ"ח באייר, שניהם זה ימים שאומנם היו בהם ניסים גדולים, אבל זה ניסים שהיו תוך כדי פעילות שלנו. כן, אי אפשר לקרוא, לא ליום עצמאות ולא ליום ירושלים, אי אפשר לקרוא להם ימי נוקבה, נכון? הם בוודאי ימי דחורה, נכון? בסוגריים, זה תורה מדי. שחלק גדול, מה? כן, בדיוק, זה חלק ניכר אולי מהסיבה. הרב, זה לא יום הנוקבה, זה יום הנקבה. טוב. אני אומר, זה חלק מהסיבה שחלק גדול מאחינו, המכונים חרדים, מתקשים לקבל את היום הזה. בגלל שביום הנוקבה, זה יותר פשוט מבחינה אמונית, נכון? כי הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אבל בימים שבהם אתה פועל, לראות את המקום האלוקי שבזה, בקיצור, יותר קל להיות באמונה בחינת נוקבה מאשר בבחינת חורה, נכון? מה שנוצר בדורות האחרונים זה כמו המאמר שראינו מהרב גינזבורג על זה, על תמר, זוכרים? כן, כן. מה שקרה בדורות האחרונים זה שהחרדים נשארו באלמא דנוקבה אלוקי,
והחילונים הלכו לאלמא דדחוה, לא אמוני. כן, למשל, כמו השיר הלא קדוש, נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו וגומר. מכירים את השיר הזה? לא מכירים? שירו שיר לשלום, אל תנחשו תפילה. אני אתחיל לשיר לכם את זה? נס לא קרה לנו, כולי. פח שמן לא מצאנו, עמק הלך, כן, ארוז. מצוין. טוב מאוד, נכון. אגב, אתם יודעים שגם בחנוכה זה ככה? אצל, במקומות של דוסים בדרך כלל מציינים את פח השמן. ובמקומות של ציונים מציינים את הניצחון במלחמה. כן, פח השמן. אה, זה התמונה של ציוני. זה שאלה באמת, למה, זו שאלה שבשלים אותה, למה בגמרא מדברים בעיקר על, על פח השמן, ובתפילה מדברים יותר על המלחמה. בכל אופן, יש את שתי הבחינות האלה, כן? אז מה שאומרים לנו עכשיו, שבאמת יציאת מצרים צריכה להיות בשני החלקים האלה. החלק הראשון זה הגאולה האלוקית, שהיא גוואלד, ולכן אומרים בה הלל שלם, אבל אתה אומר הלל שלם, ואתה יודע שלמחרת כבר לא תגיד הלל שלם, כן? כי אתה אחר כך צריך להכניס את זה לתוך החיים שלנו. ופה אנחנו חייבים להשתלב. ולכן, אומרת שכר התורה אומרת, וספרתם לכם. מה פירוש לכם? כדי שיהיה לזה קיום אצלכם. למה זה לנעתכם? כי בלי זה, זה מרחף לכם מעל הראש. הרב. זה מתי ולא מתי, מתי כזה. לא נכנס פה פנימי, כן. אפשר לשאול, איך החרדים לוקחים את זה בדוחרא, אם הם לא, כאילו, הם פסיביים, הם לא אקטיביים. כאילו, זה לדבריהם. את הגאולה, כאילו. הגאולה שלנו. באופן... הם לוקחים אותה באופן פסיבי, את כל הגאולה. תראה, אפשר למצוא הרבה פסוקים וחזלים שיראה בהם שהגאולה היא פסיבית, כן? למשל בזכריה, בדניאל יש, והרוי מענני שמיה, כאילו שהכל בא מלמעלה, בית המקדש יורד מלמעלה, וכו' וכו' וכו'. כן? יש איזשהו משהו שהוא... יש ציפייה כזאת. כן? יש צד כזה. כן? טוב, עכשיו באותו עניין, אנחנו נכנסים עכשיו לחלק האחרון, המשך בפסקה הבאה, אתה יכול להרים את זה קצת, אייל. חילוק שבין שבת ליום טוב, כן? אז הרי זה פשוט ששבת ויום טוב זה שייך לאותו עניין, נכון? שבת כבר אמרנו שזה ביום הדנוקבה, נכון? שבת, לשבות ממלאכה, לקבל את השבת, כן? אנחנו מקבלים את השבת, הקדוש ברוך הוא משפיע את השבת, אנחנו מקבלים את השבת. לעומת זאת יום טוב, הגמרא אומרת מה? ישראל קדשינו לזמנים, נכון? זאת אומרת, יום טוב, יש לו צד של דחייה. הנה, בסדר? החילוק שבין שבת ליום טוב מבואר בכתבי מרן האריזל. שבת נקרא קודש היא לכם, מה שאין כן יום טוב מקרא קודש. כן, שבת שניהם נקראים קודש, אבל שבת כתוב קודש היא לכם, ויום טוב נקרא מקרא קודש. מסביר האריזל שבשבת באים המוחים דה חוכמה, חוכמה נקראת קודש, מעצמם, שלא יודע מעצמנו. מה שאין כן יום טוב, מקרא קודש לשון הזמנה לקודש. כעניין, אחרי כן יוכלו הקרואים, כן, בשמואל. היינו שאנחנו מזמינים את הקודש על ידי מעשינו. אז זה חילוק בסיסי, פשוט, שבין שבת ליום טוב, נכון? מה שהגמרא במילים שלה אומרת, ישראל קדשינו לזמנים, שבת, נכון, כתוב בגמרא, בסרט ביצה, עוד מקומות, לא זוכר, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, מתנה טובה יש לי בבית בנזי. כן, מתנה זה גם נוקבה, כן? כי במתנה אתה לא פועל, אלא אתה מקבל. כן, אז לכן בשבת היא קודש לכם, היא באה בתור קודש. ביום טוב אתם צריכים
לקרוא את הקודש. כן, יש את זה גם בפרשת שבוע, אמור, כן, אלה מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. נכון, ככה פרשת אמור. מי שיסתכל ברמב"ן, בתחילת פרשת המועדים, או פרשת שבוע, אז התורה אומרת, אלה מקראי קודש, ומה היא מביאה מיד בהתחלה? שבת, נכון? אלה מקראי קודש, ואז אומרים ששת ימים וכולי, ורק אחר כך מתחילים עם פסח. אז הרמב"ן, בתחילת הפרק של המועדים פה, הוא דן, האם התורה מתכוונת להגיד שגם השבת היא מקרא קודש? והמסקנה שלו זה לא, הוא אומר שהשבת הובאה בשביל להבדיל בינה לבין מקראי קודש, שהיא לא נקראת מקראי קודש. מקראי קודש זה רק מקום איפה שאנחנו קוראים, איפה שאנחנו פועלים, איפה שאנחנו משתדלים בעצמנו, שאנחנו מזמינים את הקודש על ידי מעשינו. לפי זה, עכשיו תראו איזה יופי, הוא אומר, חוזר לשאלה שאיתה הוא פתח, למה התורה בחרה כשכתבנו את מצוות ספירת העומר, לבלבל אותנו ולכתוב לנו, וספרתם לכם ממחרת השבת. והנה, תבין לפי זה, אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? כן, כן. מתחת לשורה שיש בסוגריים שמואל א'. כן, והנה תבין לפי זה קדושת היום. תבין לפי זה קדושת היום של יום טוב ראשון לחג המצות הוא גם כן שלא על ידי מעשינו, כן יש לו בזה מדרגת יום השבת. יפה. כן, התורה כשרצתה לרמוז לנו טעם המצווה אמרה בלשונה הקדוש וספרתם לכם להנאתכם ולטובתכם ממחרת השבת, רצה לומר, להיות היום הראשון ובחינת שבת, ובאין ההערות שלא על ידי מעשיכם, ואין לזה קיום עד אשר תספרו יום אחר יום, ונעשה הדבר על ידי מעשיכם, ויהיה הדבר לכם לקיום. על כן, קראתו התורה שבת, בכדי לשמנו טעם המצווה, בין והתבונן ועוד ידבר. אז הוא אומר שהתורה פה בעצם, כשהיא כתבה שבת, היא הסבירה לנו מה? בשביל מה אנחנו סופרים. כאילו תשאל את עצמך, מה חסר במה שקרה ביום הראשון שאנחנו צריכים לעשות עוד? אז אומרת לך התורה, אני אגיד לך מה חסר. היום הראשון הוא היה מבחינת שבת, והקדוש ברוך הוא פעל את הכל, ונראה לך שאתה בעננים, בגלל שבאמת זה גאולה שלמה, כי כשהקדוש ברוך הוא פועל את הכל, ולכן כמו שראינו לפני פסח בליל הסדר, שמאירים כל המדרגות מההתחלה ועד הגאולה השלמה, בגלל שהקדוש ברוך הוא פועל את הכל, אבל אתה יכול להיכנס בזה לאיזשהו נרוונה לא נכונה, כן? שאתה חושב שהכל שלם, אבל לא ברור מה יקרה כשהקדוש ברוך הוא ייקח את צד אחד או שניים אחורה, אם אנחנו נהיה שם או לא. והתשובה היא שלא, כי אנחנו לא יכולים להתקיים מזה, ולכן, כמו שאמר הזוהר, צריך לעשות את ימי הספירה, ימי דדחוה, אז התורה אומרת, אתה יודע למה אתה סופר? כי מה שקרה אתמול, זה היה גאולה שבתית. וגאולה שבתית, היא לא תתקיים. ולכן, עכשיו אתה צריך, בשלב שני, להצטרף לקדוש ברוך הוא, ולספור את הימים, כמו שראינו בזוהר, בבחינת דחורה, זאת אומרת שעכשיו אתה תהיה פעיל בתוך הגאולה הזאת, תשתתף בגאולה הזאת, כן? אני חושב שהזכרתי אולי לפני פסח, אני לא זוכר, ראיתי פעם בשפת אמת, שהוא אומר את זה על שיר השירים, מושכני אחריך, נרוצה. כן? זה אומר, זה שני שלבים. מושכני, זה השלב הראשון, מושכני זה שבת. נרוצה, זה כבר ביחד. זה כבר פעיל. כן. אז מושכני ביום ראשון של פסח, ונרוצה במי ספירת העומר. אז לכן הזוהר כאילו התעלם, הזוהר שהיינו קודם, הוא כאילו התעלם מזה שביום ראשון אומרים הלל שלם, שאמרנו קודם. כן. ביום ראשון אומרים הלל שלם.
ביום הראשון, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. כמו בשבת, שחזל אומרים לנו, בשבת, יראה אדם כאילו... הכל מוכן. כל מלאכתו עשויה, נכון? כי אם זה הקדוש ברוך הוא, מצד הקדוש ברוך הוא, אז הכל שלם. אבל כבר לימדונו רבותינו שבצבא, שמה? נראה מי יבריק. אחרי שבת אמרתי לשבת. ידעתי שזה יבוא ממך, ידעתי. לא בצעירים, תשמע, לא בצעירים... נתת להם אפשרות, אבל הם לא על זה. נכון? לא בצעירים, אמר השם. כבר לימדונו רבותינו שלכל שבת יש מוצאי שבת. אם בצעירים נפלה שלהבת. כן. אז לכל שבת יש מוצאי שבת. אז אחרי מוצאי שבת, יתברר לך שלא נשארת עם זה. אלא אם כן, אתה עכשיו תצא לפעילות, ואת מה שקיבלת בשבת במתנה, תוציא לפועל בימי חול על ידי עבודה. אז בשבת אתה באלמא דנוקבה, מקבל, ומקביל לזה התורה אומרת, אומר לנו בני יששכר, על פי אריזל, שליום ראשון של פסח, התורה בחרה לקרוא שבת, אבל לא בכל מקום, רק במצוות ספירת העומר יקרא לו שבת. כי היא רצתה להסביר לך בשביל מה אתה סופר. אז היא אמרה לך, למה אתה סופר? כי מה שקיבלת ביום הראשון, זה נראה לך כמו גאולה שלמה, אבל זה רק נראה לך. זה נראה כמו גאולה שלמה, כיוון שהקדוש ברוך הוא פעל, אז מצד הקדוש ברוך הוא הכל שלם. אבל אחר כך, אחרי שהחיזיון הזה יסתיים, אם אתה לא תפעל, אז תראה שזה לא מחזיק אצלך מעמד. אז לכן, ואם נחזור לזוהר, אז אומר לנו הזוהר, כן, זה כמו אישה ש... נפסקה הטומאה, אבל צריך... זה שהטומאה נפסקה זה מלמעלה. אבל להגיע לטהרה זה הפעילות שלנו. בשביל, אז בעצם יוצא שלשבועות אנחנו מגיעים אחרי שתי גאולות מצרים. קודם גאולה ראשונה, בחינת נוקבה, שבת, שזה ביום ראשון של פסח, ואחר כך, השתתפות עם הקדוש ברוך הוא בכל הימים האלה, שבעצם יוצא שזה ימי עבודה, כן? ימי דחורה, ימי ספירת העומר, בשביל שנהיה אנחנו גם כן שותפים, ואז בעצם מגיעים לשבועות לעוד פעם למצב של נוקבה. אבל מה ההבדל? שבאמצע הימי דחורה, שבהם מכינים כלים לשלב הבא של הקבלה. זאת אומרת, שלא תבוא לשלב של מתן תורה, כמו בטטה, כמו שהיית ביציאת מצרים. עובדה שביציאת מצרים אי אפשר היה לתת תורה, כי עוד לא היה למי לתת תורה. אז היה צריך את השליפה הראשונה האלוקית של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך את ההשתתפות שלנו. לכן, אז זה מה שאומר בני יששכר יפה, אז הוא אומר, וספרתם לכם ממחרת השבת. זאת אומרת, יש פה בעצם הנגדה בין מה? בין שבת לבין לכם. למה אתם סופרים? כי הגאולה של אתמול הייתה שבתית. עכשיו צריך לטובתכם, כדי שאתם בבשר ובדם שלכם, הגאולה תתקלט, לא תשתתף. אז אני חושב שזה ממש הבני שכר הזה, על פי האריזל, זה ממש פירוש יפה לזוהר הזה שלמדנו. וואי, יפה, זה... זה תשובה יפה על באמת השאלה הזאת שיש בפסוק. עם השבת, כן. וזה גם מסביר את הדבר המוזר הזה, שמתחילים לספור מהיום השני ולא מהיום הראשון. דייקה, נכון? אהה. אתה מקבל את הכוח מהיום הראשון לפעילות שאתה צריך להתחיל ביום ה... לולי הנוקבה של היום הראשון, לא יכולת אתה ללכת לפעילות שלך מהיום השני, לאלמא דחורה, כן? זהו, זה פחות או יותר מה שאני רציתי להגיד בעניין, אם מישהו רוצה עוד להגיד משהו. מי נמצא איתנו שאני לא מכיר אותו? מי כבודו? סער. מה? סער, אם הרב זוכר, אנחנו מהמחזור השני, עם אלי ו... וואי, מה שלומך?
ברוך השם, ראיתי, לא קראתי נכון, ראיתי שר, כתבתי שחר, קראתי שחר, לא שמתי לב ל-A, לא זהו. איפה אתה גר? בפסגות. איפה אתה גר? בפסגות. כן, כן, שמעתי. הכל בסדר? ברוך השם. ברוך השם. יש גם, הקורונה מביאה גם דברים טובים, כך שאנחנו יכולים להצטרף לשיעור של הרב. טוב, אתה יודע, אני לא איש זום ומחשבים, אבל העבירו את זה, ומי שמצטרף, מצטרף, ברוך השם. בסדר. מישהו, יש לנו אפילו מחזור ראשון. אתה מחזור בצער. נחמיה, אתה זוכר שנמצא משמאלך למעלה? רגע, ומי זה צור ישראל? הבן שלך, נחמיה? כן. טוב, מי רוצה עוד להגיד משהו? הרב, תודה לטכנאים שלימדו את הרב איך לעבוד עם הזום, הרב. רגע, אז קודם כל, אם הגענו לשלב התודות, אז תודה לאייל שנעלם לנו. אייל, אתה פה? הוא פה, הוא פה. בקיצור, בידיו שום דבר לא היה זז, אני לא אגיד לכם כמה אני משקר. וטלפונים, וזה וזה וזה, צילומים, כל הדברים שאני לא יודע לבד. ממש. האיש שלנו בהושעיה. חוץ ויסתר פניו. הנה, הוא הגיע. זהו. אז תודה לאייל על הארגון וכולי. על הארגון, על הביצוע. תודה לכם, מי שרוצה להוסיף משהו? בנושא הזה או משהו אחר, דוד, אתה רוצה לתת לנו עוד איזה קטע ככה שנצא מחויכים? אתה אומר. תודה אמא. הלו, מה איתך? עוד. דוד, מה קורה? הלו, המסך? דוד? אמא! מה איתו, הוא נעלם? זה בלם. נראה לי שמשהו השתבש לו שם. טוב. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? לא, אם כולם בתענית דיבור, אז... תשתגע. נראה לי נתקיים להם, מה שם עכשיו. כן, כבר הערכנו. בסדר, ושילו צריך להגיע לאיזה מקום, אני לא יודע. טוב, דוד, חזרת אלינו? תודה רבה, הרב, תודה רבה. טוב, תודה לכולם. כוח, הרב. אייל, כל טוב. אז אפשר להוסיף בזה משהו קטן? בטח. אני חושב לומר, כאילו בגאולה של שבת, כאילו לכאורה מה רע, נכון? כאילו זה... בעצם זה כאילו, כמו שהרמח"ל אומר, שירדנו לעולם הזה כדי שלא יהיה נהמה דכיסופה. גם נכון, כן. נכון? כאילו, החרדים בטענה שלהם, או הפחד מלהיות דחורה, כאילו, מה זה אומר דחורה? דחורה זה אומר שאתה באמת שובר את הראש בעצמך. נכון? אתה באמת בעצמך? דחורה זה אומר שאתה שותף, ועלול להיות שאם אתה תופס את זה לא נכון, שאתה חושב שאתה עושה את הדבר. נכון? כי זה באמת משהו שבזוהר שם ראינו, שכדי שהיא תוכל להיות אישה לבעלה, היא צריכה אלמא דחורה. מה הוא כתב? רגע, לא ראיתי. אתם יכולים לקרוא, הוא כתב את דברי ליצונס. אה, למה מחקת את זה, נחמיה? תחזיר. מה? תעמוד מאחורי המילים. תחזיר את זה. מה מחקתי? הרב עמוס. טאוויל מוסר, הוא כתב לי, נכבה לי האינטרנט, תמסור לרב עמוס במבה במילוי נוגת עולה וכו'. אבל לא אמר עולה לכמה. טוב. כן, אייל, מה רצית להגיד? שזה באמת בזוהר... רגע, לא, תראה. שמה?
שכאילו בסוף התפקיד שלנו הוא להיות אישה לבעלה. נכון? בסוף זה המכוון האחרון. נכון. אבל כדי שזה יהיה כראוי, אז צריך להיות גברים. אפשר להגיד ככה, כן. נכון, כאילו אתה, כמו במאמר הזה של הרב גינסבורג שהזכרת, אבל... צריך כאילו להגביר את הנשיות. אבל אני חושב שזה, תהליך מתמשך. כי גם אחרי שאתה מקבל את התורה, במתן תורה אתה עוד פעם נוקבה. אבל אחר כך אתה צריך להיות עוד פעם דחורה בשביל לקיים את התורה ולפעול. ואחר כך תוכל לעלות, להיות נוקבה בדרגה יותר גבוהה, לקבל מקום יותר גבוה אחרי הפעילות שלך וכן הלאה. כן. זה תהליך שממשיך כל הזמן. הוא לא נגמר. צריך להחליף כובעים. כן. יש מקום בראש לשני זוגות תפילים. אתה צריך. שיהיה ראש. אה? קודם שיהיה ראש. אני רואה, יש לך ראש פה, אני רואה אותו. הרב, תלוי בגודל של התפילין, הרב. תלוי בגודל של הראש. חיפאים נניח, יש להם בעיה עם זה. אם אתה חבדי ויש לך תפילין קטנות, אז באמת יש בעיה. אם אתה חבדי ויש לך ראש קטן, באמת יש בעיה, זה נכון. אז אם אתה חבדי, אתה צריך להיות ראש גדול. אם אתה ראש קטן, אל תהיה חבד. זהו. טוב. הרב, תודה רבה. אז נחמיה כתב, הוא מחק את זה, אבל הוא כתב ש... אתה רוצה להחזיר את זה, את הכיתוב? זה נמצא, הרב, זה נמצא בצ'אט. מה כתבתי, הרב? מה כתבתי? זה נמצא בצ'אט, אתה יכול להסתכל, ללחוץ למטה. אני אקרא לכם את זה, מי שלא מצליח לקרוא. יישר כוח הרב עמוס, פתאום אני גאה להיות זכר. החזרת לנו את זקיפות הקומה המגדרית. נכון. אם חזר לך זקיפות הקומה, אז עשיתי משהו הערב. טוב. יאללה, כל טוב. בשורות טובות. שר, שמחתי לראות אותך. גם אני שמחתי להשתתף בשם. תודה. תודה רבה, רב. כל טוב לכולם. ערב.